שלום לכולם, שמי נטע לידיץ' ואני פסיכולוגית מומחית, מתמחה בטיפול אינטגרטיבי עבור אנשים שנמצאים בתקופות של משבר ושינוי בחיים. ואני שמחה לארח היום את כרמל שחר, שהיא אוסטאופתית. אנחנו בשרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. אז שלום כרמל, היי נטלי, מה נחמד שלומך? להיות פה. אני מרגישה טוב. יופי. אמ, אז נשמח להכיר אותך קצת, שתספרי לנו מי את ומה את. אוקיי, אז כמו שאמרתי, שמי כרמל. אני אוסטאופתית. ככה הגעתי לעולם הריפוי דרך בעצם כשהייתי אחרי הצבא אז טיילתי בהודו. והתוודעתי לאירובדה, שזאת הרפואה ההודית המסורתית. התחלתי ככה ללמוד את זה שם, ואז חזרתי לארץ ולמדתי 4 שנים אירובדה. זה בעצם רפואה מאוד חכמה, ככה שעוסקת בהרבה תחומי חיים, אם זה מבחינה יותר רוחנית ואם זה תזונתית, צמחי מרפא, מדברת גם הרבה על יחסים בין אנשים, שזה בעצם כל האספקטים של בריאות. אז ככה טיפלתי באירובדה מגיל 23 בערך, כן, כ-19 שנה. אני מטפלת, ונמשכתי מאוד לתחום של טיפולי מגע. ודרך זה, ככה, מתוך החקירה שלי, הבנתי שחסר לי משהו, חסר לי איזשהו בסיס להבנה יותר עמוקה אנטומית ולאבחון ככה של בעיות יותר של שלד שריר. ואז כשנולדה בתי הבכורה, לפני 13 שנים כבר, אז ככה קצת אחרי שהיא נולדה התחלתי ללמוד אוסטאופתיה. אוסטאופתיה זה בעצם שיטת טיפול במגע, שמבוססת הרבה על אנטומיה, על ידע אנטומי מאוד מעמיק. והלימודים האוסטאופטיים בעצם הרחיבו לי מאוד את היריעה ואת ההבנה של הגוף. אני אוסטאופתית ככה כבר 6 שנים, וממשיכה לחקור. אה, ככה, כשסיימתי את הלימודים של האוסטאופתיה, אז חשבתי שזהו, בעצם יש לי את הקסם ביד, ועכשיו אני יכולה לטפל בכולם, ואני בעצם יכולה לעזור לכל הבעיות בעולם, אבל גיליתי שלא. ככה ככל שאני בכלל מטפלת ופוגשת אנשים ובעיות, אני מבינה שיש כל כך הרבה נדבכים באדם, אם זה האספקט הנפשי והתזונתי, שגם כן מורכב הרבה פעמים מהנפשי שלנו, ואני מבינה שיש לזה כל כך הרבה רבדים לריפוי, ואני מתעסקת הרבה עם כאב של אנשים. וחוקרת הרבה את העניין הזה של כאב בעצם מהנקודת מבט שלי בקליניקה שלי, וכל מיני קורסים שלקחתי לאורך הדרך. אז ההתעסקות שלי עם כאב היא בעצם מה שמנחה אותי היום בקליניקה, איך לעבוד עם מטופלים. חוץ מזה שאני גם מוסיפה את כל הידע שלי מהאירובדה לגבי תזונה וצמחים. ו... מדהים. אז זה בעצם ככה מאוד מתכתב עם הפודקאסט שאני התארחתי בו. וזה ככה ממש נפלא לגלות שמי שמתעסק עם הגוף בסוף רוצה להבין גם בנפש. אני בתור מי שהתחילה את דרכי כפסיכולוגית והתמחות בעולם הנפש, ככה יותר ויותר מעמיקה בגוף. אז אני חושבת שהיום, נכון, כמטפלות, אנחנו מבינות כבר שהרפואה האמיתית היא אינטגרטיבית, והיא צריכה לשלב כמה רבדים. מה נכון. שאותי ממש מסקרן לדעת זה איך הגעת לזה בכלל? מה משך אותך מלכתחילה לאיורבדה, לתחום הטיפול?
לעזור לאנשים, לטפל בכאב? איפה זה פוגש אותך ככה בסיפור האישי שלך? אמ, אז קודם כל, בתור נערה, אני בעצמי סבלתי מכאבים, וגם הייתי אצל אוסטאופטית שהייתה אצלנו ביישוב שטיפלה בי. ככה בעצם הכרתי את האוסטאופתיה. אז הייתה לי איזו התעסקות עם כאב, חוץ מזה שהסיפור האישי שלי, אימא שלי, יש לה, היא ככה מתמודדת נפש, והכאב הוא מקום מאוד מאוד גדול בסיפור שלה. ככה מאוד מנחה אותה ביום יום שלה, היא בקושי זזה, היא במיטה רוב היום. עכשיו כמובן שאי אפשר להפריד את זה ממה שקורה.